אחלה, אז היום אנחנו בפוטושופ ועושים משהו קצת כזה קריאטיבי, מדברים על כל מיני טכניקות לשילוב של תמונות, שילוב של כל מיני טקסטורות נחמדות כאלה ואחרות. אז רציתי ככה לעשות איזשהו שיעור כזה בלייב, לא בטוח שנגיע לאותה תוצאה, אבל מה שחשוב לי זאת הדרך בהקשר שלנו. אז אנחנו נדבר קצת על איך אנחנו משלבים תמונות בצורה הזאת, איך אנחנו משתמשים בכל מיני שיטות שילוב מעניינות, ואיך כל האג'סמנטים פה משתלבים ויכולים להשפיע לנו על הנראות של התמונה. בעצם זה יותר כמו איזושהי המלצה לתהליכי עבודה, מה שאני מראה לכם. פחות חשובה לי התוצאה, כן, למרות שזה מאוד נחמד וצבעוני, אבל יותר חשובה לי פה הדרך והטכניקה עצמה שאנחנו משתמשים בה. אז אני אסביר תוך כדי פשוט. אני פשוט לוקח פה יש לי פה בתיקייה נפרדת את התמונה המקורית שלנו, חבר'ה פה בפארק, ואת הטקסטורה, תמונה שנראית ממש ככה. ובואו נתחיל. אז בעצם כמה דברים. ממליץ לכם תמיד לשמור איזשהו גיבוי של הלייר ההתחלתי שמתחילים איתו. מה הכוונה? אם אתם רוצים לעשות איזושהי מניפולציה כמו שאנחנו הולכים לעשות היום, אז פשוט קונטרול J, נכון? לשכפל את אותה לייר, להעלים את העין מהראשונה ולעבוד עליה. אוקיי? זה איזשהו בקאפ. הלאה. ממליץ גם להפוך את הדברים פה לסמארט אובג'קט. ככה קונברט וסמארט אובג'קט, מכה שימני, נכון? שוב פעם, המלצות לאיזשהו תהליך עבודה, לא חובה אבל, תלוי באמת בדברים שאתם רוצים לעשות, אבל אני ממליץ. אז בואו נתחיל. אז בעצם, נניח יש לי פה איזושהי מטרה, כן, לעיצוב הזה, אני לא עושה את זה סתם לכיף שלי, נגיד ואני הולך לבנות איזשהו אימג' על בסיס התמונה הזאת, בין אם זה איזושהי כרזה פרסום, בין אם זה איזשהו באנר, משהו שהולך להיות באתר, מודפס, לא משנה. אני רוצה כמובן לעשות את המניפולציה שלי, ולהתאים אותו למיתוג מבחינת צבעים, המיתוג שלי של המותג נגיד מבחינת הצבעים. אני רוצה בהמשך אולי להוסיף כל מיני אלמנטים נוספים. אני רוצה להביא את התמונה הזאת יותר ויותר לכיוון המטרה שלה, כיוון המטרה שהיא צריכה לשרת. בהקשר הזה של המותג. אז בואו נדבר טיפה על צבעים קודם כל. אני יכול להשתמש פה באג'סמנט שנקרא, בואו נמצא אותו, Gradient Map. אז Gradient Map, אם אני עכשיו קודם כל יעבוד עם Clipping Mask, ככה שהאג'סמנט הזה ישפיע רק על ה-Layer שמתחת, אז Gradient Map, בעבר דיברנו עליה, אבל בגדול מה שהיא מאפשרת לנו זה, ככה יש לנו פה מין גרדיאנט כזה כאן, אנחנו לוחצים עליו והחלון הזה נפתח, ובעצם מה שקורה, שאנחנו קובעים לכל הצבעים הכהים איזשהו גוון מסוים, אוקיי? אם עכשיו אני אשחק עם הגוון, אתם תראו שכל הצבעים הכהים מקבלים איזשהו גוון, וגם לצבעים הבהירים אני קובע איזשהו גוון, אוקיי? מכהה בצד שמאל לבהיר בצד ימין, אז דאבל קליק על נכון, על אלה, על המכוונים הקטנים האלה. דאבל קליק פותח לנו את ה-Color Picker, ואני יכול לבחור איזשהו גוון אחר. לדוגמה, על הצבעים הבהירים יותר, נכון, השמיים, כל האזורים האלה. ככה אני יכול אולי ליצור איזשהו משהו שמדבר יותר בצבעים של המותג שלי, אם הייתי רוצה. אז כבר איזושהי התחלה מעניינת, אוקיי? יכול לבחור את הצבעים האלה. בואו נחזיר את העין ללייר שיש לנו כאן, מתחת, אוקיי? אפשר גם להכניס את זה לגרופ כדי שיהיה לנו יותר מסודר בעין. יש לנו פה את הגרופ עם הגרדיאנט מפ, נכון? ויש לנו מתחת את הלייר המקורית. נשכפל אותה עוד פעם, נעלים את העין שיהיה לנו גיבוי, אוקיי? ואני שוב מחזיר את העין פה לגרופ. ואני יכול לשחק פה עם שיטת שילוב בעצם, אני יכול לשלב את התמונה הזאת על גבי התמונה שמתחת, אוקיי? בכל מיני וריאציות.
אז לצורך העניין, אם הייתי רוצה אפקט שהוא טיפה יותר עדין, אוקיי, ולא כזה, נכון? שבעצם שהצבעים בעצם, כל הצבעים ימחקו ואנחנו מכילים רק שתי צבעים פה בתמונה, אנחנו לא רוצים, אז אולי נבחר באיזושהי שיטת שילוב, כמו lighten או soft light או משהו כזה, שיותר ככה מערבב לנו את, את הצבעים ביחד. אני חושב שסקרין, לייטן במקרה הזה עובד טוב. אוקיי? אז קיבלנו איזושהי תוצאת ביניים כזאת, יותר מעניינת. עדיין יש לנו פה גוונים ירוקים יחסית של הדשא, סוג של אדומים, נכון? אנחנו שומרים על המגוון של הצבעים, אבל אפשר לגמרי לראות שיש פה את הצבע הכחול הזה, נכון? שקבענו. אנחנו תמיד יכולים, אחרי שכבר קבענו את השיטת שילוב הזאת, פה ברמת הגרופ, אוקיי, נקרא לזה color, סתם, כי זו תמונה עם צבע, נכון? שהכלנו עליה את האג'סמנט הזה. תמיד יכולים לחזור לאג'סמנט של ה-color lookup, דאבל קליק, ולהתחיל לשחק עם הצבעים. וזה בעצם הנושא היום של השיעור. איך אנחנו, תוך כדי תנועה, מגיעים לאיזושהי נראות שאנחנו מחפשים, אוקיי, עושים איזושהי חקירה, תוך כדי תנועה. תראו את ההבדל, תראו רק המשחק פה עם המכוון השמאלי של הצבעים הכהים, אם אני ככה מעלה את הגוון למעלה, תראו את ההשפעה, איזה אווירה כרגע יש לתמונה, מה קורה שאני מוריד למטה לכיוון הכהים, אנחנו חוזרים לאיזשהו משהו יותר ניטרלי כזה, אוקיי? אז ממש נגיעות, קחו את זה ימינה, שמאלה, תשחקו עם הדברים, ולאט לאט תראו כמה וריאציות, לכמה וריאציות אפשר להגיע. כנ"ל גם לגבי המכוון הזה. אוקיי, אני יכול להגיע פה לכל מיני תוצאות מעניינות, בזכות זה שעבדתי עם איזושהי שיטת שילוב מסוימת. כבר אנחנו לא רואים את ההשפעה הראשונית שראינו, נכון? אם אני לרגע יחזיר אותנו לשיטת שילוב של נורמל במקום לייטן, לא רואים את ההשפעה הזאת המקורית של הגרדיאנט מאפ, בעצם אנחנו משתמשים בגרדיאנט מאפ, אבל מכילים על כל הגרופ פה איזושהי שיטת שילוב, ובעצם כבר מקבלים תוצאה אחרת לגמרי. אוקיי? שחק עם הצבעים, להגיע אולי לכל מיני תוצאות מעניינות אחרות. אוקיי? אז זה משהו אחד. בואו נעשה משהו אולי כזה. אחלה. בואו נתקדם, בואו נוסיף עוד רמה של מורכבות, כן? בואו נוסיף את הטקסטורה שלנו, אז אני ככה ישר מהתיקייה שיש לנו כאן, גורר פנימה את הטקסטורה שהורדתי מ-Unsplash. מתאים אותה למה שקורה כאן, מסובב, יכול להגדיל, יכול לקחת זום אאוט עם אלט וגלגלת ולהגדיל אולי, כדי שהיא תחסה ככה את כל הפריים. ושוב פעם, שיטות שילוב, אז אני לוחץ פה על איפה שרשום נורמל, ואני אעבוד הפעם, יכול לעשות כל מיני שיטות שילוב. שוב, זה עניין של מחקר, וכל השיטות שילוב פה הם מקהות, מה שנקרא. תראו את זה, מעניין. נראה כמו איזו עטיפה לאלבום, האמת כרגע. אבל כל השיטות שילוב פה מקהות, וכל השיטות האלה משתמשות בעצם מעלימות את הגוונים הבהירים, אוקיי, וגורמות לזה שהאימג' יישב רק על האזורים הכהים יותר מתחתיו, אוקיי? אז בעצם אנחנו לא רואים כרגע את הטקסטורה על כל האזור הבהיר פה של השמיים. וזה מוביל אותי לדבר על הדבר הבא. אנחנו יכולים לשלוט הרי בכמה אזורים מסוימים כהים ובהירים בתמונה, בעזרת adjustment של curves, נכון? אני יכול ככה להתמקם מתחת, זה הטקסטורה שלנו, אז אני לוחץ ככה מתחת, כדי ליצור adjustment של curves, אני לא רוצה אותו בתוך התיקייה, אני רוצה אותו מעל, משפיע על כל מה שקורה מתחת, אבל לא על אבל לא על הטקסטורה הזאת, אוקיי? בואו נראה. אם עכשיו אני אתחיל לשחק עם ה-adjustment הזה, אתחיל להקהות את הגוונים בתמונה, הופה,
נתחיל לקחות את הגוונים בתמונה, אנחנו מקבלים איזושהי תוצאה כזאת. אוקיי? אם אני מבהיר, כבר אנחנו באזורים נורא נורא בהירים, לא מבינים שום דבר, הכל נשרף. אבל בעצם אנחנו יכולים לשחק עם איזשהם אג'אסמנטים ולחדד את התוצאה שלנו. כרגע אני עדיין רואה שהכל נורא בהיר, אז הייתי מוסיף אולי מעל הכל איזשהו אג'אסמנט של brightness וקונטרסט. אז אני יכול טיפה אולי להעלות את הקונטרסט, טיפה להוריד את הברייטנס, אוקיי, לחשוף קצת יותר פרטים שנשרפו מקודם. שחק עם הקונטרסט, לראות מה עובד בעיניי, מה טיפה לעלות. וזה באמת התהליך פה. כמובן שזה לא איזשהו משהו של... זה ניסוי וטעייה, כן? אבל זה לא איזשהו משהו שאנחנו פשוט מוסיפים מלא אג'אסמנטים ומקווים לטוב, אלא אנחנו כן צריכים להחזיק בראש את השיטות שילוב שאנחנו משתמשים בהן ואיך הן משפיעות. אוקיי? וזה בא בעיקר עם לנסות. אבל כל העניין הוא שאפשר לשלוט ככה במקביל על הדברים ולשנות את הערכים, אוקיי? כל המדדים שלנו, לראות מה קורה אם אנחנו שוב חוזרים לאג'אסמנט הראשון פה של הגרדיאנט מפ ועובדים פתאום עם צבעים אחרים, תנסו, תראו את ההשפעה של הדברים, איך זה משפיע. אולי גם כאן אני ארצה טיפה להוריד opacity, אולי לא. אולי לא סקרין, אולי... תראו את התוצאות מעניינות כאילו. אז באמת לשחק עם כל מיני שיטות שילוב, ולראות איך זה משפיע. כמובן, אם התוצאה היא טיפה ככה מוגזמת מדי, אפשר תמיד להרגיע את הדברים. או להוריד opacity, או לשחק עם האג'אסמנטים עצמם, ובככה להגיע לדברים מאוד יצירתיים ומקוריים שלכם. אוקיי? רעיון. יכול גם לשחק עם הגוונים של אובייקט ספציפי, נגיד הטקסטורה הזאת שככה נורא נמתחת על הכל, להכניס אותה לגרופ. אוקיי, אולי כל הגרופ הזה יקבל שיטת שילוב שוב של סקרין, ואני אחזיר את זה לנורמל כאן בתמונה עצמה, ואני אצור איזושהי אג'אסמנט של use saturation שחלה על התמונה הזאת, ואני אשחק טיפה עם הגוון אולי. אוקיי? אז גם, יש פה הרבה הרבה דינמיקה, הרבה משחקים שאפשר לעשות, וכל המטרה פה היא לשחק כל הזמן עם אותם מדדים שהם לא קבועים. בעצם אנחנו נשארים דינמיים בעבודה עם אג'אסמנטים. אז זהו בגדול, יצא לנו פה משהו מעניין. תתנסו בזה, תקחו תמונה, תביאו אותה לכל מיני תוצאות מעניינות. תלמדו איזה טכניקה אתם, עם איזה טכניקה אתם מעדיפים לעבוד, עם איזה שיטות שילוב נוח לכם לעבוד. ואיך האג'אסמנטים פה מוסיפים לנו. זהו, בהצלחה.